קריטיקלית. אתה אסף רייפר. אתה ניר אקמן. ואתה צריך להנמיך עוד טיפה. זהו, מעולה, ככה טוב. שלום לכם, אתם על קריטיקלית. זה פודקאסט שבו אני ואסף רייפר מדברים על מוזיקה וחדשות מרגשות. יש לציין. לגמרי, יש לציין. אתה רוצה לשמוע את החדשות המרגשות? אני בהחלט רוצה לשמוע. בסקר שנערך בקרב שני אנשים, שכולל את מנחי הפודקאסט, אנחנו נבחרנו לפודקאסט המעניין ביותר אי פעם בכל הזמנים. הל יא! זה למה יש לנו כל כך הרבה מאזינים וכל כך הרבה עוקבים. המון, בגלל כמות העניין. זה כל כך מרגש. תודה לכם, באמת, זה אתם. זה פרס שלכם גם, בדיוק כמו שזה שלנו. זה ממש מרגש, וכאילו, אנחנו רק רוצים שתדעו שאנחנו בשבילכם פה להמשיך להביא לכם תוכן איכותי, והפרס הזה פשוט לא ישנה אותנו. אין סיכוי. אני הייתי שואל בשלומך. אם אתה רק יכול לקחת את הגביע הזה ולשים אותו בצד שלך. אני אשים אותו פה, תודה. תודה רבה, הגביע. אני הייתי שואל בשלומך אם לא הייתי יודע איזה תהפוכות עברנו היום עם ההקלטה הזאת. ייתכן שהפרק הזה לא יראה אור לעולם, אני צריך שתדעו. יכול להיות, כן, ואם הוא יראה, שתדעו שגם זה פיילוט לפרק מצולם ראשון, שאנחנו לא נגיד לכם אם פרסמנו, אתם תצטרכו לבדוק, אם אתם מאזינים ואתם מבינים שיש סיכוי שהוא מצולם, תעשו את החיפוש ביוטיוב, אולי תמצאו, אולי לא. ואם לא, אז חיים פשוט. אם לא, אז לא. אז לא, בדיוק. בכל זאת, מה שלומך, הכל טוב? אתה יודע, החיים ממשיכים, ויש חברות ששמן לא יוזכר, שמגיע להם להישרף באש הגיהנום, ואנחנו נשאיר את זה בזה. מה שלומך, חברי? הכל בסדר? וואלק, בסדר גמור. וואלק, בסדר גמור. השבח. אנחנו היום מדברים על האלבום האחרון של הדג נחש, דג לייף. דג לייף, נכון מאוד. אני חושב שהגיע הזמן לדבר על הדג נחש. יכול להיות שזה הזמן, אבל גם יכול להיות שזה הסיומת, ובסיום סיומת, אבל אנחנו גם נגיע ללמה. האלבום הופק על ידי פלד, אם אני זוכר נכון, והוא גם נתן את שם האלבום. וואלה, אני חושב שהוא נתן את שם האלבום, אני לא ידעתי שהוא הופק על ידי פלד. מעניין. כן. פלד הוא נהיה מין צלע של הדג נחש בדרך כזאת או אחרת, הוא מאוד פעיל עם הלהקה, זה קטע כי אני אוהב אותו יותר איתם מאשר בלעדיהם, למען האמת, ונחשפתי אליו דרך הדג נחש, נראה לי באלבום 6 הוא נתן איזה נאמבר, ווואלה, מגניב, טוב לדעת. אני באופן כללי תמיד רואה את נקרא לזה ערך בפלד. אני חושב שיש לו המון יכולת, הוא באמת אחד הראפרים היותר מוכשרים פה בישראל. הדיון של האם השירים שלו טובים או לא, זה כבר עניין אינדיבידואלי בסוף, אין מה לעשות, אנחנו לא יכולים להחליט ככה במובן הזה אם פלד הוא ראפר טוב או לא טוב. ברמה טכנית, ברמת זה שכאילו יש לו את הקול, כאילו הוויס, יש לו את ההייפ, יש לו את האנרגיות, יש לו כתיבה חכמה, יש לו את זה, יש לו פלואו טוב, יש לו את כל הדברים האלה. לדבר, עכשיו להיכנס לשירים, למוזיקה, נתון לדיון, נתון לזה, בדיוק. נכון. אין לי מה להגיד. רק לפני שנתחיל באמת לדבר על האלבום, כיוון שפיתרנו את ה-AI, באתי לך בבקשה, אני מכניס פה פינה חדשה, אולי היא תיכנס, אולי לא, אם כן, נעבוד על עוד גם, אבל פינת הסינגל, אולי, אני חושב שיש מקום לדבר על סינגל, פעם בשבוע. אף אחד מאיתנו לא סינגל, אבל... חד משמעית, אבל אפשר לדבר על... כן, כפיים, תודה, כפיים, חבר'ה. אבל יש מקום לדבר על סינגלים מוזיקליים, וקוראים דברים במוזיקה לאחרונה. רק בשבוע האחרון נחשפתי לכמה סינגלים טובים, שאחד מהם, איך לא, היה של אלקטריק קולבוי, וידעתי שפחות תתעניין. אלקטריק קולבוי עשו קולבוריישן
הם עשו, אלקטריק קולבוי עשו קולבוריישן עם להקה בשם בייבי מטאל, אם אתה מכיר. אם לא, אז לא. היה נחמד, היה מדליק, אבל חשבתי שזה פחות יעניין אותך, ואז נחשפתי לסינגל החדש של האלבום שדיברנו עליו פה בפודקאסט, דיברתי עליו, אני אמרתי לך שאני מצפה לו בפרק של הסוויסות. הסוויסות! הסוויסות. דיברנו על טל טירנגל ועל האלבום שלו עם שוחט, נכון. אורי שוחט, המפיק המוזיקלי, המוערך והוותיק, שעומד מפיק להגיע. העל. מפיק העל, יש שיגידו. יצא סינגל ראשון מתוך האלבום, שזה שיר שהוא מארחים בו את רועי כפרי, שהוא לדעתי הצלע הטבעית של טל טירנגל הפך בשנים האחרונות, ושזה התחיל ככה, ציפיתי לאיזה שירי מרפסת, ואז פתאום טל התחיל, ואמרתי אוקיי, אני רוצה להיכנס לזה ולנבור בזה, וחשבתי שיש מקום לדבר על זה כמה דקות, יאללה. ומעניין אותי לשמוע מה דעתך, ממש מעניין אותי לשמוע מה דעתך. אני יכול לפני כן מילה על בייבי מטאל? כן, חד משמעית. אני אוהב את מה שהן עושות. אני לא שומע את זה להנאתי. אני לא יכול להגיד שאני שומע את זה להנאתי, כי זה לא מוזיקה שכיף לי לשמוע באופן אישי. לא מטאל, כי מטאל אני שומע. ספציפית בייבי מטאל. לא נהנה מזה ברמה אישית, אבל אני כן מעריך מאוד את מה שהן עושות. כי הם התחילו בתור איידול, תרבות האיידול ביפן, כל הכוכבות פופ היפניות האלה אנשים סוגדים להם בצורה מוזרה, אני לא אכנס לזה, זה too weird, אבל הם התחילו ככאלה, ופשוט עשו איזה קולאבוריישן עם איזה להקת מטאל מקומית, וזה פשוט היה כל כך weird, שאנשים נמשכו לזה אוטומטית וזה התפוצץ, ואני מאוד מעריך את מה שהן עושות, הן כאילו ממש הנגישו מטאל בצורה פסיכית, כאילו לעולם, גם אם זה היה חצי כוח בפרודיה, זה עדיין עבד. אני יכול אפילו להגיד שיש להם שיתוף פעולה אחד עם Bring Me The Horizon, שאני לא אוהב את החומרים של Bring Me The Horizon החדשים, אני לא אוהב את בייבי מטאל, ואיכשהו במקרה הספציפי הזה השיר יצא בנגר. אז כאילו, וואלה, אני מאוד מעריך את בייבי מטאל, אלקטריק קולבוי פחות. יכול להיות שאת השילוב אתה תאהב. זה אולי. נשמע, את האמת שזה נשמע להיט אירוויזיוני. כאילו... די, אתה מבין, זה למה אני לא יכול לשמוע את אלקטריק קולבוי, כי כל מה כי הם מרבים את היורו טרש ביט הזה, של הדנס, של הטכנו, שכאילו, באמת, שאתה רואה במועדונים אובסקיוריים בעיר התחתית, אני לא מסוגל לשמוע את זה. ואז תבוא זה כזה, אתה למועדונים יודע, פה, זה טיפה אחרת, אבל כן, ואז זה כזה, אותו יורו סליחה. טרש. זה אותו יורו טרש. אבל האווירה אחרת. כאילו, בסדר, הקהל... בסדר. זה משהו מאוד יוני, אין לי איך להסביר את זה. לא כאילו, משנה. אבל אני חושב שאתה תהנה. בכל מקרה, סבבה. טל טל טירנגל. טירנגל. תן לי רגע רושם שטל ראשוני. ישן? איך זה נקרא? לא, זה נקרא כשטל נהיה עייף. אני אהבתי את השיר. אהבתי אותו. אה, היה בו בדיוק את השילוב הנכון בין ההכרה לזה שיש פה קומיקאים שעושים, כאילו, טל טירנגל בדיוק מדבר על זה, שהוא לא רוצה להיות הבדיחה יותר, שזה לגיטימי, ואני מכבד את זה, אבל הוא מודע לזה שהוא בא מקומדיה, אז הוא מאוד מאמץ את זה לחיקו, ורועי כפרי כמובן בן אדם מאוד קומי מטבעו, אז יש פה הכרה מלאה בזה שיש פה אנשים קומיים שעושים מוזיקה, ובאותה נשימה מאמצים את זה לחיקם, ובאותה נשימה גם לוקחים את זה לכיוון הרציני. הוורסים של טל פה כתובים בצורה מופלאה. זה הייתה ההתרשמות הראשונית שלי, וכמובן הפחד מזה שה-AI ייקח את העבודות של כולנו. למה? בגלל הוידאו קליפ? כן. הוידאו קליפ, אני חושב שזה לא AI יצר, אני חושב שהשתמשו כאן ב-AI בשביל לקצר הרבה תהליכים. זה מלחיץ יש אותי מילה, רצח. מלחיץ אותך? להפך, אני חושב שזה מנגיש, זה מנגיש לנו אומנות. הקליפ מהמם, זה נראה כמו גרסה עכשווית של קליפורניקיישן, וזה כזה טוב, זה כזה יפה. אני לא, חושב שיש פה שילוב של פשוט... AI ופשוט Unreal Engine, אני חושב. וזה אני אגיד כזה לך יפה. משהו, מהמם.
הרבה מהיצירות שאני רואה ב-AI נופלות לכיוונים האלה של הווירד והגרוטסקי שמשתלבים ביחד, ממש כמו בקליפ הזה למען האמת, מהמם. וזה קצת יוצר לי, באופן שאני לא יודע להסביר לך בדיוק למה, זה יוצר לי מעין תחושה לא נעימה בגוף, כשאני רואה את זה. מטרידה כזאת. זה, זה אותה הרגשה שאנשים שראו ואן גוך לראשונה, שהוא צייר ציורים סוריאליסטיים בצורה אבל ואן ריאליסטית, גוך הם היה מישהו הרגישו. שצייר ולא אבל מכונה. פה יש פה בן אדם שמשתמש בבינה מלאכותית, זה לא שאמרו לה, תצרי. אבל זה דיון אחר, אנחנו כרגע, זה באמת נגיע לקליפ, אבל אני מבין את החששות, אני עדיין חושב שכאילו יש פה מקום למשהו אחר, כאילו, זה פשוט עוד כלי עבודה. אבל אם נדבר דקה על השיר עצמו, אני אמרתי בפרק של הסוויסות שהוא רוצה לקרוא, ששמעתי באיזה פודקאסט שהוא רוצה לקרוא לאלבום המשיח של ההיפ-הופ או משהו כזה, או של הראפ, ושלדעתי הוא באמת הולך להיות כזה. הוא פשוט נתן פה שיר, איזה סינגל להתחיל איתו, איזה ציפייה. אני הייתי צריך לשמוע את השיר הזה כל כך הרבה פעמים בשביל להגיע לכל דבר, שגם הדברים הכביכול הומוריסטיים, הם הרבה יותר עמוקים, ויש להם כל כך הרבה רבדים ממה שאנחנו חווים ומרגישים לדעתי בהאזנה, הפלט של הדבר, שהוא פשוט, הוא שיחק אותה בענק. כאילו, אני לא, קשה לי לבחור מפה שורה אחת מהשיר הזה, שממחישה כמה הוא טוב, ואיך הוא מביע בצורה כזאת כנה. הוא פעם ראשונה שהוא לא מרגיש לי ציני, שהוא מרגיש לי כנה רצח לגבי הרגשות שלו, לגבי איך זה להיות הוא, כמה שהוא בחר לעשות בחיים. נגיד, כל מיני, בכללי, עם הרבה הומור, נכון, אבל כל מיני שורות, אם אני פשוט הכל קופץ לי לראש, זה מההתחלה עד הסוף רץ לי. אבל שהוא אומר, הייתי מספר בדיחות, נהייתי הבדיחה, אתה יודע, של פחד מכישלון, פחד יותר מהצלחה. שאתה רואה שכאילו, הוא יודע את הנוסחה להצלחה, אבל הוא בוחר שלא, הוא הולך על הגרוטסקי, והוא הולך על הציני, ועל הנונסנס, ועל הדברים. ואז הוא אומר שהוא לא חושב שיש לו עוד מה לתת, איך להפתיע, איך לחדש. ואז הוא מביא לך רפרנסים, כמו אני חושב יותר מדי משמע אני קיים, אתה יודע, וכמו יעקב, אני חולם על הסולם, אתה יודע, וכל שורה פה באמת, היא פשוט נופלת טוב, והסיומת, השתי שורות שהוא בחר לסיים איתם את השיר, שהוא מוריד את הטון, והוא מדבר שהוא, תגידי לבן שלך שזה לא בשבילו לא, עולם הבידור, ומה שקורה שם, שזה רדיפה אחרי חלום, שגם כשאתה מגשים אותו אתה לא מרוצה, ואני עפתי על זה, ועפתי על הביט, שוחט נותן שם עבודה, רועי כפרי מנגן את כל הכלים כמעט, ויש שם הפקה נוספת גם של ישי סוויסה בתוך השיר הזה, וואלה. גם יש לו נגיעה. קיצור, וגם מה שמגניב, ולדעתי מאוד ייחודי לישראל, זה, הם לא כוכבי על חלל, כאילו, אתה מבין מה אני אומר? הם לא איזה נועה קירל, הם לא איזה נגיד ראפרים ברמה שלהם, פה בגרמניה נגיד לצורך העניין, הכי גדול שהוא ימלא פה נגיד עכשיו זה אנגר 11, סבבה? ברבי. גם אנגר 11 אפשרי. לא. הסוויסות עכשיו עושים אנגר 11 נגיד, אוקיי? הוא לא גדול כמו הסוויסות. הסוויסות לא היו כאלה גדולים עד האלבום האחרון. ועדיין, כאילו, אוקיי, לא משנה, לא משנה. בסדר, אני אומר, הכי גדול, גם אם הוא יצליח ממש בז'אנר הזה, הוא יגיע לאנגר 11. פה הם ממלאים כאילו אצטדיונים ודברים מטורפים, וזה ימבה של כסף, ופה אני בטוח שהוא מימן את הקליפ הזה בעצמו, אני בטוח שהם מימנו את האלבום, שהוא מאמן את האלבום הזה בעצמו, וכל מיני קולבוריישן של אומנים פנימיים מתוך המדינה, וכאילו... בהקשר של האלבום היומי שלנו, אז להתפרנס במוזיקה זה לא דבר קל. לגמרי, בישראל. אני אציין שורה ואציין הערה בעין. השורה שהכי תפסה אותי מאז זה כשאין סיבות לקום אז חייבים להתעורר. כן, זה גם שזה סוגר את הוורס השני, פסיכי. יש לי אבל דבר אחד שהפריע לי. נו. כי אתה מכיר אותי, כי זה אני. כן, מה לעשות, לא הכל מושלם. תן לי.
אבל אני כן אגיד בסייג קטן, שכאילו זה משהו שאפשר גם לעבוד עליו, זה לא חייב להיות, אתה יודע, זה אומנות שאפשר לעבוד עליה, ולכן זה לא חייב להיות רק, משהו עם בל יעבור, אני לא זוכר את הביטוי, די, עזוב אותי כבר, סליחה. אוקיי, כן. הפלואו שלו, ייהרג ובל יעבור, לא... רצית להגיד, אבל בסדר. ייהרג לא? ובל יעבור, תודה, כן. הפלואו שלו לא תמיד יושב טוב על הביט. יואו, יש מקומות, לא, יש מקומות שזה טיפה אקוורד, אני מבין מה אתה אומר, שהוא אוף, אבל הוא אוף לא, לא, אבל לא טוב. בקטע טוב, אבל לא בקטע טוב, לא בקטע טוב. יש את השורה הזאת שאומר, אני לא מעריך את החלומות שכבר הגשמתי, כשכאילו, הרבה יותר היה מתיישב אני לא, ולא אני לא, אתה מבין? שכאילו בהיפ-הופ זה כבר תופס, כאילו אפשר להגיד אני לא מעריך את החלומות, ואז זה היה מתיישב יותר יפה, וזה שהוא משך את זה ל"אני לא", כאילו יוצא טיפה מהכניסה, מהוואן, אני כאילו מבין שאפשר לקרוא לזה סגנון, אבל זה פשוט לא, האקסקיושן לא עבד. וואי, אז לי זה עבד, אז אני מבין מה אתה אומר, אבל... אני כאילו מרגיש שהוא טיפה משך, אוקיי? אז אני... ושוב, זה טכני, וניתן לעבוד על זה, ואני בטוח שזה, וגם נגיד בוורסה, מיני ורסה קטן הזה בסוף, שהוא מוריד את הטון, הפלואו שלו משוגע, פשוט עד אז קצת הרגשתי שיש עוד מקום לעבודה, אבל היי, אני לא לוקח ממנו שום דבר, גם כי זה אלבום ראשון שעוד בדרך, שיש לו עוד הרבה קריירה לפניו, וגם בגלל שהפלואו שלו בעבר כן היה טוב בשירים אחרים, וגם כי זה רק שיר אחד מתוך האלבום הזה, אני לא יודע עוד איך הוא יישמע בשאר הדברים, אולי זה באמת הייתה בחירה סגנונית, איתי לא ישבה. אני ממש חושב שזו בחירה סגנונית, ואני ממש אוהב את זה. אני גם אוהב שהשפה ברורה. זה מה שרציתי להגיד, ואפשר לחתום את זה ולהתחיל לדבר על האלבום שלנו. יאללה. אבל זה... שראפרים, הוא מביא פה כאילו מלא קלישאות, כאילו, כן? כאילו. נגיד, שורה שמאוד תפסה אותי, זה... השורה הראשונה שמתחילה את השיר, יש לי הרבה חלומות, מתעורר מלא, המציאות היא הסיוט האמיתי, היא מלא, אוקיי? עכשיו, זה כאילו קלישאה מצד אחד, מצד שני, בצורת ההגשה שלו ומה שמגיע אחרי, וכל הדבר הזה, אתה יודע, של המוטיב הזה של חלומות ודברים, ואיך שהוא מנגיש את זה, והשפה הגבוהה, אתה שומע שיש פה בן אדם, איש ספר. איש ספר, אני מתכוון, בן אדם שקרא ספרים. בן אדם שקורא ספרות, ובן אדם שמכיר, שהביא לך פילוסופיות לשירה וכאלה, והוא מביא פה פילוסופיות. גם הקטע עם הכריך בהתחלה, כן? זה כאילו ציני, כן? אפשר ביס, רק חתיכה, וזה. מה זה הכריך הזה, אם אתה הולך ספרותית עכשיו, ומפרק את זה? הכריך הוא ההצלחה. והוא נראה טוב, והוא נקי, הוא אומר רק ביס קטן, אני רוצה ביס קטן של הצלחה ואני עוזב את זה. וזה מה שהוא עשה, וברגע שנתת ביס, אתה כבר מכור, אתה לא יכול. ואז הוא נרדם, הוא חולם, ואז הוא נהיה רעב עוד פעם בתוך החלום, והוא אוכל את זה עוד פעם, ושוב נרדם וחולם, וזה לופ, וזה רק מכונה שמאכילה את עצמה. כן. וזה מדהים, ואני מאוד אוהב את זה, ומלא ראפרים אחרים, שלא שמים דגש על השפה, ופשוט לא, ואתה שומע את זה בשירה, ואתה שומע את זה באיך שהם מדברים, והשפה עצמה, וזה גם משהו שאני מאוד אוהב בדג נחש, שאנחנו הולכים לדבר עליהם היום, שאני חושב שאני דווקא כן אהבתי את זה, של להקפיד על השפה, וגם אם זה לא יושב בדיוק על הפלואו, בדיוק על פתאום יש פה סגנון ויש עוד דבר, אבל שורה תחתונה, אני מצפה להמשך האלבום, ונראה מה הוא מביא איתו, ואני מקווה שזה לא השיר הכי טוב באלבום, אבל גם אם זה יהיה השיר הכי טוב באלבום, אני חי עם זה בשלום. אורטגה אמר את זה יפה בוורס שלו בסייפר של הקבינט, אחד נראה לי 3 שירים היחידים שהם הוציאו, מטאפורה דומה שיפה בסגנון הזה, חותך את הלחם, אז איך הם מצפים שנשמור למי שלא רעב מספיק כדי לעמוד פה בתור. אתה מבין? כאילו, חבר'ה, תדעו את ההיררכיה שלכם, אבל גם תאכלו את החרא קצת על הדרך, אין מה לעשות. יאללה. דג נחש, דג לייף, אתה רוצה להתחיל טרק ביי טרק, או שאתה רוצה להגיד משהו לפני כן? אנחנו לא אומרים אף פעם לפני כן, סתם, האלבום שוחרר, שימו לב, בספטמבר 19, 2023,
זה אומר לפני ה-7 באוקטובר כמובן, למי שלא יודע את ממש החודשים לפני. שלו, ולכן לא יהיו פה רפרנסים למלחמה, למרות שזה אלבום די טרי, אבל מעבר לכך אין לי יותר מדי משהו חשוב להגיד כפרט כיפי על האלבום הזה, אז נראה לי שפשוט אפשר לעבור לטרק ביי טרק. יאללה, טרק ביי בוא טרק. ניתן רגע, בראש. בוא נתחיל עם הטרק ביי טרק. טרק ביי טרק. אוקיי. אוקיי, קסמי העריכה, אני צריך את זה, שהווליום שלך אוקיי. קצת גבוה. הכל, שתדע לעתיד. אל תוריד את זה אפילו לגמרי. מהפרק. פה. לא מוריד, זה נשאר, אתם איתנו. כן, זה ככה זה היום. אחלה. אוקיי, התרשמות לפני ראשונית מהאלבום. בדיוק. כן, כן. יאללה, בסדר. שאני תן לי אתחיל? את זה. תתחיל. אוקיי, הוא הפתיע אותי לטובה. אני לא אגיד שלא. הוא כן הפתיע אותי לטובה, כי משתי סיבות עיקריות. א', אחרי האלבום הקודם שלהם, שבאמת, אני מצטער, היה זוועה, באמת היה אלבום קשה. אני כמובן מדבר על Welcome to Israel, שזה פשוט אלבום שלא ישב איתי ברמות הכי גבוהות, אז אני גם ניגשתי לאלבום הזה בצורה מאוד מאוד צינית, ואני ציפיתי למשהו אחד, וקיבלתי כמה וכמה הפתעות לטובה. אבל זה לא להגיד שלא בכל זאת, שהמחשבה הצינית שהייתה לי מאחורי הראש לא סופקה בכל מקרה, כי אני לא יכול לשבת פה ולהגיד שזה אלבום מופת של הדג נחש בשום צורה. בסוף, בוא נזכור כאילו מה עשינו בפרק הקודם, דיברנו על אלבום של מטליקה, ואני אמרתי שאני מאוד ניסיתי להשתחרר מהזנה, במחשבה שזה מטליקה, כי גם ידעתי שהם שינו ז'אנר בשביל האלבום ההוא, ובגלל זה כאילו, לקחת אותו כאלבום של מטליקה שכולם אומרים שהוא לא טוב, ולשמוע אותו באוזן לא ביקורתית, אז זה פשוט אומר שאני אגיד שאלבום לא טוב, אבל בסוף הוא היה טוב ולא טוב מסיבותיו שלו. פה, לשחרר את העובדה שזה הדג נחש, שהייתה מבחינתי בלתי אפשרית, כי זה פשוט, אני יודע מי הם, אני יודע מה הם עושים, מה הם באו, אין פה איזו הכרזה מטורפת עם האלבום הזה מבחינה, או אמירה מטורפת עם האלבום הזה אפילו. אני מניח שזה היה שונה אם זה היה יוצא אחרי המלחמה, אבל בואו לא לחשוב על זה כרגע. כן. פשוט יש פה עוד אלבום של הדג נחש, הוא באמת בסדר, הוא עלה על הציפיות שנתתי לו, אבל לא בהרבה. אני באמת כל כך ניגש אליהם בציניות כרגע, כי אני פשוט מרגיש שבהרבה מקומות, וגם באלבום הזה, הם ניגשים למלאכה שלהם בכל כך עייפות ובחוסר חשק, שזה עובר אליי כמאזין. איפה אתה מרגיש את זה? כאילו, זה לא, אני כל כך לא מסכים, כאילו, אני מבין מה אתה אומר, לא על העייפות, אלא שהדג נחש, שאי אפשר לנתק את זה, כי הם באמת, זה כל כך ב-DNA שלהם, הלהקה הזאת היא כל כך הדג נחשית, נקרא לזה, שאי אפשר לנתק את זה מהם, כמו שאמרת, אבל עייפות, אני לא מרגיש עייפות. כאילו, עייפות החומר ברמות קשות, אבל. באיזה מובן אתה מרגיש את זה? איפה אתה מרגיש את זה? נדבר על הטרקים, אני אגיד לך בדיוק. אוקיי, סבבה. אז אפשר להתחיל מבחינתי, אני מוכן. סבבה, אז מתחיל עם אינטרו קצר של מודי בר-און, תקן אותי אם אני טועה. זיכרונו לברכה, מודי בר-און. זיכרונו לברכה, שנפטר לפני יציאת האלבום הזה, נפטר בעצם ב-30 במאי 2022, וכנראה בגלל איזה אינטרו שהוא עשה להם באחת התוכניות שלו שהם הופיעו שם, אז הם כיבדו אותו ושמו 6 שניות שלו מכריז עליהם בתחילת האלבום. מודי בר-און היה קומיקאי ומגיש ספורט ואיש אשכולות וכותב. אתה צריך להסביר להם מי זה מודי בר-און. אני מרגיש צורך לחבר'ה הצעירים שבינינו. אז דמות מאוד מוערכת, והדג נחש גם ידועים, לפחות שאנן, כאוהד כדורגל מושבע. אז כן, זה הרגיש נכון. זה פשוט אינטרו עם מודי בר-און מציג את הלהקה, וזה פייד אין למתחבר יפה לשיר הראשון. שהוא כן, דאג לייף. לייף. שתי פתיחות מאוד חזקות באלבום הזה, שזה דאג לייף ששאר מגיעים, חוץ מזה לא צריך כלום. אהבתי את שני השירים האלה.
דאג לייף, אם אתה זוכר, בפרק של ג'ימבוג'ה אנחנו דיברנו על איך זה שלא הגיוני שהוא מציג את עצמו אחרי שהוא באלבום רביעי כבר, אבל פה הם לא מציגים את עצמם, הם פשוט מזכירים לנו מי הם, אומרים לנו כאילו, אנחנו פה מאז 96. זה שיר הייפ. זה שיר הייפ נטו, אין פה שום אמירה, אין פה שום כלום, יש פה פשוט, באנו להעיף לכם את הראש, והנה אנחנו. אז כן, הוא כיפי, הוא אינסטרומנטלית, הוא מה זה סוחב, הוא מה זה טוב עם הדיסטורשן, כן, דיסטורשן אפשר להגיד, בפזמון, עם כל הכלי הנשיפה והווייב החלילי, ועם הביט הזה, מי שכאילו שנכנס, הכל טוב, הכל עובד פה, אין לי מה לומר, זה אחלה, זה באמת אחלה טרק לפתיחה. יד ראשונה, קילומטראז' מכובד, 60 אצבעות מתחברות לאגרוף אחד. הדג נחש, לדעתי, בטרק הזה, כמו אחרונת גנג ההיפ-הופ של ה-90s, דברים לנו איך עושים את זה, לדעתי. זה פשוט כזה מדליק. הם פשוט מביאים איזה קצב, כאילו זה נשמע אולד סקול, אבל זה, אתה יודע שהם מנגנים אשכרה. והם כן, טייט, כן, כן. האמת שבאמת רציתי להגיד שהשיר הזה מזכיר לי אולד סקול, השיר הזה מזכיר לי, אתה יודע, משהו שיכול להיות גם בחומר מקומי, באופן מוזר. כן, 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 כן. בכללי, האלבום הזה, יש פה מלא דברים שהזכירו לי חומר מקומי, ומהשירים הראשונים של הדג נחש, שזה מגניב. להגיד מלא, אני לא יכול להסכים איתך בזה, אבל בסדר. לפחות 4. כן, אוקיי. אז כאילו, השיר הזה פשוט טוב. הם פשוט מביאים שם ורסים כיפים, והם עושים משהו מאוד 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 ישראלי. אני חייב, כל פעם אני אגע בזה. אבל כאילו... אם אתה תגיד ישראלי לאורך כל הפרק, אני אשים קאונטר, ואנחנו פשוט נשתה בפרק הבא לפי כמות הפעמים שאמרת ישראלי. אין בעיה, אין בעיה. אין בעיה, אין בעיה. אז היינו צריכים לעשות את זה בפרק הזה, כי זה פשוט... מאוחר מדי, חשבתי על זה הרגע. מה אתה רוצה? הדג נחש... יש לי ג'ין פה מאחורה. אתה יכול לגשת, שאני חופר, אני פה עם האדום. לא, תמשיך. אני לא אשתכר עכשיו. חד משמעית. הדג נחש, לדעתי, כאילו, איך אני מציג אותם בגרמניה, זה הלהקה שנגנה בזוהן. אז כולם מכירים, אוטומטית. והם פשוט, יש להם איזה DNA ישראלי, שמביאים היפ-הופ, שהוא נשמע ים תיכוני מצד אחד, אבל היפ-הופ ים תיכוני לא נשמע ככה. כאילו, אם אתה תשים היפ-הופ שמגיע כאילו מסוריה, ולבנון, ומאנה ערף מטורקיה, ומרוקו, וכל מה שהם מכירים, לאפריקה, זה לא נשמע ככה. הם עושים משהו מאוד ישראלי, והם פיצחו DNA ישראלי גם בשביל ישראלים. אם אתה לוקח את הליריקה שלהם, וכאילו, ואתה רק מקריא אותה, זה יכול להישמע גם מאוד קשה, וברגע שהם שמים את זה עם המוזיקה, אנשים רוקדים. אני זוכר משהו שקרה לך בצבא, שאתה שרת... כן, לך, זה פשוט נחקק לי בזיכרון, כי אני לא עשיתי צבא. לא סתם. לא מספיק. אייג' רביל, סתם. משהו בצבא שאתה שרת, וזה לא מזיז לאף אחד את התחת, או משהו כזה. כן. אז יש שם איזו שורה, משהו... או הסלון של סלומון, לא זוכר. משהו על המדינה, אוקיי? אוקיי. כאילו משהו... וואי, אני לא זוכר אפילו. אני מאמין זה יותר הגיוני שזה קשור למדינה. כן. וואי, אבל זה היה משהו באמת ביקורתי כלפי המדינה, ואתה שרת את זה, ואז איזה חייל בא אליך ואמר לך, מה, זה מה שאתה חושב? אז אמרת, לא כפר עליך, זה שיר, כאילו. אז... סביר להניח שזה גם מה שחשבתי למען, זה גם מה שאתה תמיד הייתי ישר עם הדעות שלהם, כן. זה אותו דבר, אבל אז הם פשוט, הם קלטו משהו, וגם בשיר הזה, זה כאילו נשמע מאוד אולד סקול, אבל משהו מאוד טייט ישראלי, והדג לייף, וכאילו, כל הדרך מהשכונה אל הלב של המדינה. כאילו, זה אדיר. כן, מעולה. מצוין, והכלים, והכל מתחבר, ויש שם כל מיני רפרנסים, שגם אם אתה תתרגם את זה, אף אחד לא יבין חוץ מישראלים. או דרינקים, תעביר את הסטיקי, לא נכנע לדיקי, כי הכל עובר גם ביבי. אתה יודע, כל מיני שטויות, וכאילו, אני עף על זה. מעולה. באמת. באמת מעולה. שורה תחתונה. כן, אנחנו שותים 6 צ'ייסרים רק על השיר הזה. אוקיי.
עכשיו הבנתי מה זה מה הספירות הספירה שאתה עושה לי. שעשיתי לך? כן. יש חוץ שם מזה לא כמה צריך... שורות, רגע רק אני כן. אגיד, יש שם כמה שורות טובות ואני אוהב את המנגינה, הם מכניסים מנגינה בשירים, שאתה שומע כל אחד מתי הוא שר, מתי שאנן שר, מתי סולומון שר, מתי גיא מר שר, ששאנן נכנס וכל החיזוקים, תמיד עם הגנג זה א' ב', אתה יודע, כל הזה, אני והגנג כמו שניצל בבגט, בלד על הפרקט, אתה יודע, כל הייפר, המנגינה הזאת. 11:50 בלילה, תן לי להמשיך כבר. הלאה. הלאה, תודה לך, וואו. חוץ מזה לא צריך כלום. האני מאמין של האלבום הזה, נקרא לזה ככה. אני מאמין יותר טוב לטעמי, אבל כן. כן, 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 אין לי מה להשוות. יש לאיזה דג נחש את הקטע הזה שהם עושים איזשהו שיר סינגל, הרבה פעמים, שזה פשוט השיר עם המון ברס והקצב המאוד דג נחשי הסטנדרטי שלהם, והרבה פעמים גם השיר הזה פותח את האלבום. זה השיר הזה היום. כן. חוץ מזה לא צריך כלום. קצת היה לי קשה עם לא קשה, לא קשה, זו מילה לא טובה, אבל קצת היה לי כזה קרינג' בפעם הראשונה ששמעתי, אני רוצה לציין את זה. בפעם הראשונה שמעתי הקטע של יום ראשון מקפיץ את הילד לבסיס כמו גדול, רק שישמור על עצמו, יחזור הביתה, זה הכל, אבל אני אסביר גם בהמשך האלבום למה זה היה לי קרינג'. קשה לך שמתבגרים. סוג של, אבל זה לא הפואנטה. לא עם זה שהם מתבגרים, אבל רגע, חכה, יש דוגמאות הרבה יותר טובות באלבום הזה לעניין הזה. אז זה ירפא לי קצת את ההאזנה הראשונה לאלבום הזה, לשיר הזה, אבל חזרתי אליו עוד, כי שמעתי את האלבום מאוד ועוד פעמים. אז כשהקשבתי פרופר, הבנתי שיש פה הרבה מאוד דברים טובים באלבום הזה, זה יקרה עוד הרבה, בשיר הזה, ארץ זבת חלב ודבש תקועה בפסיכוזות, לא מתה התקווה פה למטמורפוזה, רק תודיעו לי לפני שאני מקבל את השטוזה, חוץ מזה לא צריך כלום. הרבה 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 ביקורת, ואני גם נהנה מהביקורת, אבל כן אני צריך לציין את האינסטרומנטציה, כי המחלקת ברס שלהם תמיד עושה עבודה מאוד טובה. נתקע לי בראש בקטע אחר, ואני ממש נהניתי מהקטע ברס הזה, אז כן, שמחתי שבסוף כן גיליתי את השיר הזה למרות האנטי שלי, ווואלה, אני מבסוט עליו רצח למען האמת. כן, הוא שיר טוב. אני ממש אוהב, ואני ממש אוהב גם ששאנן הכניס יש קטע שהוא שר שם, יאללה לחזק את הכוח, יאללה תנו לשם. את הפינאלה, פינאלה של השיר. מה זה? שאלת את עצמך? לא. זה שיר אוהדים של הקבוצת כדורגל שהוא אוהד. של ביתר? איך הם נקראים? לא ביתר, הוא היה אוהד ביתר, והוא עבר לקבוצת אוהדים של ביתר, בגלל שביתר נהיו מאוד גזעניים ונהיו מאוד אלימים. והוא אומר, אני לא רוצה שהילדים שלי יצעקו מוות לערבים וכאלה, גם כי הם למדו בבית ספר דו-לשוני וזה, אבל גם כי הוא לא מתחבר לאלימות. אז פתחו קבוצת אוהדים, נראה לי, אני לא זוכר איך קוראים להם. אנחנו לא טובים בכדורגל. לא, נכון? יכול להיות? לא יודע. אז הם אומרים, אז שאלו אותו באיזה איפשהו, אז מה צועקים במגרש? מה ההייפ? זה, יאללה לחזק את הכוח. אז הכניס את זה לשיר, שזה מגניב, כי אני שמעתי את זה קצת אחרי ששמעתי אותו אומר את זה באיזה פודקאסט, אז זה ממש ישע אותי. כן. אוקיי, הלאה. כן, לא, שיר מעולה, אני אהבתי אותו. וגם הקטע הזה, למרות שלא ידעתי שזה שיר יהודים, אבל זה גם לא משנה לי. הוא ישב איתי יופי, באמת נהנה. זה גם פינאלה חמוד לשיר, כי תמיד, בדרך כלל פינאלה זה פשוט עוד פעם הריף של הברס, ואז פשוט טה-טה-טה-טה וסוגרים או משהו כזה, ופה נתן איזה טוויסט. עובד יפה, עובד יפה, שיר טוב, והם באים טוב אחד אחד שני. כן, ראש בקיר. כנגד כל הסיכויים. איזה שיר מגעיל. כן? כן, אני תמיד שהתחלתי, שהוא מתחיל, איך שהוא מתחיל, כנגד כל הסיכויים. אני כזה, אוי, שלא. אבל אם אני נשאר עליו יותר מ10 שניות, אז אני מסיים אותו. כאילו... אין מלודיה בשיר הזה. הם פשוט אומרים את זה ככה,
כל הפאקינג שיר, עוברים לבתים, הפלואו של גיא מר גרוע פה. לא יודע. כאילו, לא, זה שיר מגעיל, באמת. כאילו, זה, מצד זה אחד, זה יותר שיר אוהדים מהשיר אוהדים. יכול להיות. אבל, קצת. אבל זה כמו, אתה יודע, זה שיר כזה, הם בכללי באלבום הזה, זה שיר נחת. יותר בקטע של כאילו, של אלן, כאילו אני כאן, עבדתי, אמרתם שזה לא ילך, אמרתם שהיפ-הופ לא יעבוד בארץ, שזה ז'אנר לילדים, והנה, הנה אנחנו עושים את זה כבר 25 שנה, כנגד כל הסיכויים, לא נפסיק לשיר, אני תמיד עם הראש בקיר. המסר אהבתי, המנגינה, בסדר. כן, אפשר לדבר עליה, זה פופי מאפן קצת, אבל זה אפילו לא פופי מאפן, זה ניסיון להייפ שפשוט לא הכניס אותי להייפ. יכול להיות. וכאילו, כן, אתה יודע, ואני חייב להגיד לך, כאילו דאג לייף עשה עבודה יותר טובה מהשיר הזה בלהיות השיר הייפ שלהם. נכון, אבל זה פחות שיר הייפ, זה יותר שיר כזה של נה, אבל, זה שיר אבל, פלקס. אבל הסיום שלו, לא אהבת את הקטע האינסטרומנטלי בסוף? אני אהבתי את הקטע האינסטרומנטלי בסוף, אבל מצד שני גם, אתה יודע, קשה שלא פשוט להתייחס לזה בתור עוד קטע אינסטרומנטלי של הדג נחש. שהוא טוב. הם תמיד טובים, אבל גם שמעתי מיליון כאלה, אז זה כבר לא מרגש אותי. כן. כאילו, עוד... אני לא יכול להגיד שהקטע האינסטרומנטלי היה רע. כאילו, להגיד לך שאני יכול להפיק כזה מחר, אני לא. אבל בסוף, אני אתה כאילו יכול, גם... אל תביט בעצמך. השיר הזה פשוט... אני לא אשמע את כל השיר כדי להגיע לקטע האינסטרומנטלי בראש, בסוף, אתה מבין מה אני אומר? הוא לא שווה לי את זה. מקבל. כי אני לא אוהב את השיר. אני מקבל. הפזמון דוחה, הפלואו לא טוב, אני מצטער, הם ניסו לעשות פה איזה טריולות אני חושב. תגדגה, כאילו... כן, כן, הם ניסו לעשות כזה בבתים, אבל כאילו, אני חס וחלילה, אני לא רוצה שישתמע שאני אומר, כאילו, תעשו את מה שאתם טובים בו, מן הסתם, מעולם לא הייתי בווייב הזה, אני רוצה שאנשים יתנסו וינסו משהו חדש, אני פשוט חושב שגם אם אתה שומע שזה יושב קצת awkward באולפן, במיקס, אז תוותר. אתה מבין מה אני אומר? אולי תנסה לעשות טק חדש, אולי תנסה להעלות את האנרגיה, אולי תחליף את הפלואו. כן, זה בסדר, כי לפעמים זה פשוט לא יושב, זה לא יפה, זה לא נשמע טוב. גיימר לא סוחב את הפלואו הזה. אני חושב שהם הרגישו אחרת, ולכן זה יצא, אבל... כן. ואני בהאזנה השלישית כבר הוא סחב לי באוזן, אבל אני מבין, בכל אלבום של הדג נחש יש את האחד הזה. עיר האלוהים, אני מוכן לריב. עוד אח אחד ירד אל הקבר, לא, וממה ממש בו לא. חי. ממש לא. סתם, אני מצטער. וואי, זה אבל ממש לא. שקיבלתי. אני מבין למה קיבלת, אקוסטית וזה. אני זכרתי שהשיר הזה הוא יותר שיר הלל לירושלים, וממש כעסתי על כמה שזה סחי, אבל אז כששמעתי אותו שוב, הבנתי שיש גם המון ביקורת. אתה יודע, וכאילו, אתה חייב להגיד לעצמך, אם קנדריק יכול להמשיך לשיר על קומפטון, אז מה, אני אגיד לשענן להפסיק לשיר על ירושלים? זה מטומטם. גם אי אפשר שלא, תשמע, זה חלק מה-DNA, ובכללי אנחנו... אתה קולט שאנחנו, כאילו, מה קורה עכשיו בעולם, ואיך שאתה לא תסובב את זה, שזה מטורף בעיניי, וזה הכל מתנקז לעיר אחת בסוף. זה הכל מתנקז לירושלים איכשהו. כן, כן, נכון. ואז הוא כבן אדם שגדל בירושלים, יהודי, ציוני, פטריוט, שמאלני, תקרא לזה, שר על ירושלים, לא בקטע של, אני אוהב אותך, ירושלים, תהי שלנו זהו, לעד. נכון. לא, אתה צודק שאם הייתי שומע את השיר הזה פעם אחת, אז הייתי רב איתך עליו, אבל אני הבנתי את המסר בהמשך, אז כאילו, דווקא על השיר הזה אנחנו לא נריב פרסי, כאילו זה... אתה רוצה ביקורת? יש ביקורת. כן. היו צריכים במקום שלומי שיעשה את הקטע עם האוטוטיון בסוף, היו צריכים להביא זמרת, וזה פשוט נשמע יותר יפה, כי זה קטע מעצבן ולא כיפי. אני מבין מה אתה אומר, אבל כאילו... אורים הבאים לעיר האלוהים. אבל זה נחמד. אבל שוב... זה עצלני. אני לא יודע אם זה עצלני, כי יש להם גישה להכל, כן?
זה פשוט נו, עשו מה שהרגיש להם נו, נכון. זה מה שהופך אותך לעצלן. לא, נו, אז לא הוא לא יודע. שר רפש. זה לא קטע שכיף לשמוע אותו, לדעתי. אני אוהב. אה, אבל אה, שוב, אני ממש אוהב את המילים, אתה יודע, ולהביא את המורכבות של העיר הזאתי, נכון, וגם בקליפ אתה רואה את זה, שזה לא שחור לבן כמו שאנשים חושבים. זה נכון. לא פשוט כולם דתיים שם, וכולם whatever, זה היה מצחיק כי הקליפ בשחור לבן? לא. לא. יותר בקטע של, אני חשבתי שאתה הולך את זה לקחת את הקטע של הלבוש של הדוסים וכאלה, יותר בקטע של... גם טוב, גם טוב. של באמת שיש לך כאילו הכל מהכל, זה כאילו סקייטרים בשטריימלים, זה פרח שלא יכולים עליו שום גריינדרים, אתה יודע, כל מיני הקבלות כאלה לעיר שהיא מאוד מאוד דתית, כאילו ברעיון כביכול, אוקיי? ולהביא שיר היפ-הופ על דבר כזה. אני לא יודע אם יש עוד להקת היפ-הופ או אומן היפ-הופ בעולם שישיר לך על פאקינג עיר של טמפל או משהו שקשור לדת, אולי חוץ מאיזה כל מיני ג'יזוסים וכאלה, אתה יודע, אבל לדעתי זה מאוד מיוחד, והמנגינה, פשוט אני באמת עף על המנגינה פה, והשירה. שוב, אני רוצה שיובהר, אני כן סבבה עם השיר הזה. הוא לא נכנס לי לפלייליסט בשום אופן, כי אני לא מחפש לשמוע שירים על ירושלים, פר סי, שזה בסדר, אני מניח. אז זה רלוונטי שזה על ירושלים פה ספציפית? זה פשוט קצת יותר מדי על ירושלים. זה לא כאילו, זה מאוד, נקרא לזה מרומז, זה ליטרלי, הוא כן. מדבר על ירושלים. פשוט השיר לא מספיק חזק לי בשביל שאני ארצה לשבת ולשמוע אותו שוב פעם בידיעה, כאילו, כי לא יודע. אבל הוא שיר חמוד, פשוט לא מספיק חזק לי. נוצצת כמו בלינג במשקל כבד? מה זה בלינג במשקל כבד? כאילו שרשרת? בלינג בלינג, כן. כאילו שרשרת במשקל כבד? ירושלים שמה את הבלי בתוך הבלינג. כן, בלינג בלינג. בלינג בלינג, כל הבלינג כן, בלינג של הראפרים. אני מניח שזה שנון. כן, אני כן? מניח שזה שנון, בסדר, כן. כי ניסיתי לשמוע כל הזמן מה הוא אומר, אבל נשמע שזה לי כמו ירושלים פיל של זהב. כן, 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 לא, זה טוב, כי כל הזמן שמעתי נוצצת כמו פיל במשקל כבד, ואני אמרתי, זה לא הגיוני, למה שהוא יגיד את זה, אתה מבין? זה מוזר. וניסיתי, כי חשבתי אולי זה איזה שם של מתאגרף שאני לא מכיר וזה, ונוצצת כמו בלינג במשקל כבד, עכשיו זה מתחבר לי, זה דווקא שנון, זה דווקא שנון. כן. טוב. הלאה, לשיר הבא. שניפגש רק בשמחות. כן, בבקשה, אני משאיר לך את הבמה, הנה, אני... אם אי פעם היה שיר בלי מסר באלבום של הדג נחש, אם אי פעם היה שיר שבאמת לא עבד בחיי, בחיים האלה, ואני יודע מה כולם הולכים להגיד. ניר, אתה סתם הייטר של השיר הזה, בגלל שעדן חסון שר עליו. לא נכון. לא נכון, הם הולכים להגיד, את זה. רווק, מה הוא אומר? ידעתי שתגידו את זה, כי אני לא שונא את עדן חסון כזמר ים תיכוני, אני חושב שהוא אחד היותר מהמוכשרים בסצנה הזאת כרגע בישראל, אז אין לי משהו רע נגד עדן חסון. אני שונא אותו. אין בעיה, לך על זה, לך על זה. אבל זה שיר חסר פואנטה. הוא פשוט אומר, רווק, הנה קלישאות על רווקים, עכשיו מתחתנים. נשוי, הנה קלישאות על נשואים, עכשיו מתגרשים. גרוש, הנה קלישאות על גרושים, סבב ב'. ומה השיר הזה מנסה להגיד? מה הפואנטה? מישהו מהם גרוש בכלל? אולי, אני לא יודע, לא הסתכלתי על זה. כנראה שכן. אולי. אבל אני מאמין שכן. אבל מי שלא סטטיסטית זה מכיר את הגיוני השיר, שכן. כן. מי שלא מכיר את השיר, הם מגבילים, יש על 4 בנים דיברה התורה, בהגדה של פסח. רשע, תם, זה שאינו יודע לשאול, ולא זוכר. חכם. חכם, נכון. אני לא החכם כנראה. מעולם לא היה ספק בנושא אסף. אני התם. לשאול אני יודע. כן. בכל מקרה, אז הם מקבילים את זה לרווק, נשוי, גרוש. היה חסר לי גם אלמן או משהו, שיהיה אשכרה עד הסוף. אבל... נראה לי שזה הסבב ב' כאילו, אתה מבין? לא האלמן, זה שכאילו ממשיך. כן. אז אני בהתחלה שנאתי את השיר הזה מאוד. כאילו אמרתי, מה אתם עכשיו עושים לי שיר חתונות? מה הקשר?
ואני לא, אני באופן אישי לא אוהב את השירה של עדן חסון בשיר הזה. בסדר. זה השיר היחיד ששמעתי אותו שער גם נראה לי. לא שמעתי, הצלחתי to dodge every להיט של הבחור, כאילו, לא מכיר, לא הכרתי את השם. וואו, זה בטח מה זה קשה כשאתה גר ביבשת אחרת. לא, אני מאמין שהוא התפרסם עוד לפני, כן? אה. אבל שוב, סושיאל מדיה וכאלה, לא יודע, התחמקתי, לא שמעתי. על סטילה וסברה ושתילה שמעתי, כן? אבל עליו בוא'נה, לא. הם ניקו קופה אחוז שרמוטה עם זה שהם מכרו את השיר שלהם לפאקינג פרטנר, איזה יציאה מטורפת, 3 דקות בסצנה, כבר הם מוכרים את השיר לקמפיין ועושים קופה, מה אחי, מה יותר מזה בחיים, תגיד לי, הם מפחיד. יושבים על קורסה של וויד עכשיו. מה בקיצור, אז סנתי את השיר הזה בהתחלה, בהאזנה השלישית, איכשהו כן זרם לי, צחוקים, לא יודע. לא, הם פשוט... שיר מטומטם. שיר מטומטם, חד משמעית. שיר מטומטם, כל כך, מטומטם ומצחיק. לא, איזה מצחיק. לא יודע, אני יכול לדמיין אותו בחתונות, כאילו, שהם עושים כל מיני את השטויות שלהם, וכאילו... אם זה עכשיו הוא היה עולה בחתונה, היית רוקד, והיית מבסוט שהם שמו את זה. אני ארקוד לכל שיר ים תיכוני בטח בחתונה, כי אני פאקינג שיכור ואני רוקד כרגע. כן, כן, כן. לא, אל תגיד לי לא, אחי. אתה יודע כמה שירים שאני הצהרתי בקול רם בפני אנשים שאני לא סובל אותם, אני רקדתי אליהם בחתונות, כי יש וייב לרקוד ויש אלכוהול, ואתה מנסה לשמח אנשים, אז אתה רוקד, וזה בסדר. כן, אבל זה יהיה מהשירים האלה שאתה פתאום תעשה כזה, שום או לא יהיה פה, כי זה חרא של שיר, זה חרא של שיר, אין בו מסר. לא אכפת לי שירים שאין בהם מסר, לא אכפת לי עם שירים שאין בהם מסר, אבל זה פשוט חרא של שיר, אם זה היה שיר כיפי, טוב, אבל גם האינסטרומנטציה מכוערת, מה אתה רוצה שאני אגיד לך? כן, שוב, מזרחית, יאללה, הלאה. אינטרלוד, מעבר, כמו שנקרא, של Nice and Easy, שזה סתם מערכון קטן מטופש, שאיכשהו התחיל לדבר, יכולת לראות בדיוק לאן הוא הולך, ועדיין נהנית ממנו, כי הוא מטומטם והוא לא אומר כלום. אתה אומר שהם, רגע, כן, נסיים. יש לך משמעות בראש למה? לא, תמשיך, דבר. אני פשוט מרגיש שזה קטע מעבר נחוץ בין שניפגש רק בשמחות ל-1-1, אז הם פשוט הכניסו את זה פה באמצע כדי לעשות איזו הפרדה מאוד מתבקשת, ואז הם נכנסו ל-1-1, אבל כאילו, אני לא חשבתי שיש לך משהו להגיד על Nice and Easy, אז אם יש לך 2 מילים על זה, לך על זה. שלום. אני משה אטרף אסרף. לא, הדבר שרציתי להגיד, לשאול, אתה חושב שהם ניגנו את זה? בטח. כאילו, מה זה הם? אתה יודע, בסוף אין להם גיטריסט קבוע. כן, אבל יש להם גיטריסט בשירים, אבל עדיין, לשמוע את הדג נחש, עושים פאנק. הגיטריסט הוא לא חלק מהרכב. זה גם תמיד גיטריסט אחר, כן? אני ראיתי אותם בהופעות עם כמה גיטריסטים. וחברי להקת הדג נחש, כאילו, הם מציגים 10 אנשים, ואז וחברי להקת הדג נחש. מי אלה היו אנשים האלה עד עכשיו? זה מאוד אקראי. על הטרומבון, שכחתי את השם שלו, פדיחות, אחד המוכרים. כן, אבל מוכר חושרמוטה, גם אני לא זוכר. יואו, ברח לי מהראש עכשיו. על הגיטרה גם, בעלה של נינט. ולחברי הדג נחש. היית מצפה שבחלקת הברס כבר יהיו חלק מהלהקה בשלב הזה, נכון? שוב, זה מי שפנוי לסשן כנראה. לא, אבל זה כמעט אותם אנשים כל פעם. כמה כבר טרומבונים יש לך בארץ שסומכים עליהם? כנראה יותר זול לשלם לו, מאשר לתת לו אחוזים. מחשבה יפה. ביזנס. קיצור, הם פה לא שיר פאנק, הם עושים פאנק, וזה בא לי טוב. כן, יאללה, מעברון. לפני שעוברים ל-1-1, בנגר. 1-1, איזה שיר, זה הסינגל השני שיצא מאלבום הזה לדעתי, או השלישי. מה, הם פשוט אמרו, היי, בא לכם לעשות Rage Against the Machine, וכולם יהיו כזה, כן, והם עשו את זה, והם עשו Rage Against the Machine, והכל נשמע פה טוב. כאילו, הריף הזה שבהתחלה שהוא די נותן יחסית לדג נחש, שומע את זה כזה, מה זה? זה כאילו, איך קראו לשיר מהאלבום הראשון? קוסממק? קוסממק, כל המנהיק. אבל בהופעות הוא נשמע ככה,
בלייב הוא לא נשמע כמו ש-Rage Against the Machine. סליחה, בלייב הוא נשמע כמו Rage Against the Machine, באלבום הוא לא נשמע. לא, פחות, אבל כן, אתה יודע, גדול, דיסטורשן וזה, לא קורה הרבה בדג נחש, דפנטלי יש אלבומים שלהם שאין שירים כאלה, והם פשוט כאילו נטבעו, הם איכשהו חזרו חזרה לכל הזעם שמאפיין אותם, ולכל הביקורת שמאפיינת אותם, ותיעלו את זה לשיר אחד כועס, שעם אינסטרומנטציה טובה, ונשמע טוב, ונותן לך בראש, וכאילו, באמת, אני לא יודע למה הם לא עושים את זה כל הזמן, אם עדיין יש להם את זה, אני מצטער, זה פשוט קצת, זה שיר כי כל זה לא כך טוב. ב-DNA. זה שיר כבר מעולה. לא, אבל זה כן ב-DNA, אתה חושב שהרגשות האלה לא התחזקו מאז 7 באוקטובר? חד משמעית, אבל הם מביעים אותם לא ברייג'. הם מביעים אותם בביקורת פאנקית, והם מנסים להעביר את זה, והם אמרו את זה כבר בשירים מוקדמים, שהם מנסים להביא את המסר מתחת, ושאנשים יזיזו את התחת. כאילו, איפה זה היה? ב... אנחנו לא פריירים, אני חושב. אוקיי. שהם אומרים שכאילו, שענן בא ואומר בסוף כזה, שאם אפשר להכניס גם איזה מסר, אז בכלל הכל סבבה. אבל קודם כל, שאנשים יזוזו את הטוסיק מפה ולשם. זה לא סתם. לא, ואז גם לא. כיף וגם מחוכם. אני לא מדבר על לעשות Rage Against the Machine ולעשות אינסטרומנטציה כבדה, בכלל לא. לא. אתה מדבר על המסר? על המסר. יש להם כל השירים שלהם. כי זה הלך להם לאיבוד עם הזמן. אני מבין מה אתה אומר, אבל הם פשוט מתעסקים... אתה לא יכול להגיד, סליחה שקטעתי אותך, אבל אתה לא יכול להגיד שמכל השירים באלבום הזה שיש להם גם מסר כזה, סבבה? אתה לא יכול להגיד שזה לא הרבה יותר נושך וכואב 7 דרגות מעל כולם כמעט. כן, אבל כל השירים שלהם לאורך השנים הם כאלה. וכאילו, יש שירים של הדג נחש, הם כמו יין, הם משתבחים עם השנים, כי המצב נהיה רק יותר ציני. אם תשמע את חליפות היום, ותבין שהוא נכתב לפני 20 שנה, אתה תהיה בהלם, איך הוא עדיין רלוונטי. אתה אומר, גדמת, הוא יותר רלוונטי אפילו. נכון. אז כאילו, אז אין צורך. הם פשוט כותבים 1-2 כאלה, ונותנים מקום לעוד רגשות אחרים, ודברים אחרים שמטרידים אותם. ואני מכבד את זה, אבל ושוב, אני גם חייב... ודג לייף הם גם הכניסו, מלא ביקורת. נכון, אבל זה לא היה נושך ככה, ואני חייב לכעוס קצת, אני מצטער, אני חייב לכעוס קצת, לא, אני לא מתכוון לכעוס בקטע של תגידו לי משהו שיכעיס אותי ואני אלך איתכם, אני חייב לכעוס עליהם לרגע. וזה חלק מהציניות הזאת שבאתי עם האלבום הזה, אני מצטער, אבל כאילו, אני מרגיש שאם יש לכם עוד כל כך הרבה ביקורת להוציא על המדינה הזאת ועל כל החרא וזה, אז תפסיקו לשחק להיות הילדים טובים ביותר מחצי מהשירים, תנו לי מזה קצת, אני פה כי אני יודע מי אתם ומה יש לכם, ואתם פתאום מוציאים לי את כל הרעל בשיר אחד שבאמת נותן בראש, ואני מתגעגע, אני מצטער להגיד שאני מתגעגע, בנימה שונה בנוגע לאינסטרומנטציה לא רק של השיר הזה, אלא בכל האלבום, אין להם, אני שמתי לב שכאילו האינסטרומנטציה ברגעים רבים מהאלבום הזה נהייתה מאוד לא זכירה, כאילו דיברת על חליפות, דיברת על לא פריירים, דיברת על לזוז, אלה שירים שהרבה לפני שאני אזכור את המילים שלהם, אני אזכור איך הם נשמעים, ואני חייב להגיד שכאילו בודדים השירים באלבום הזה, זה אגב אחד מהם, שאני כן אזכור, בודדים השירים באלבום הזה, שאני אזכור איך הם נשמעים מבחינת המוזיקה, ועכשיו כאילו אתה יודע, אתה יכול להגיד שכאילו הם עשו הרבה, והם כן התנסו נגיד ב-Welcome to Israel, הם התנסו הרבה באינסטרומנטציה, זה פשוט פחות תפס, פה הם קצת חזרו למוטב מבחינת הכלים שהם משתמשים בהם, אבל זה פשוט יצר הרבה שירים שמבחינת האינסטרומנטציה שלהם פשוט לא זכירים לי בעליל, אז אני שם לב שכבר אין הרבה חליפות, ואין הרבה לזוז, ואין הרבה, אפילו אני מאמין, ולא מספיק, וסלון של סלומון, שזה שוב אינסטרומנטציות מאוד זכירות גם, אין כמעט כאלה פה יותר, לדעתי. לא יודע, אני לא מסכים. אני מבין מה אתה אומר, אבל אני חושב שהם כן זכירים. ושוב, לדעתי גם כאילו, הם פשוט, הם שרים
בגלל שכאילו המצב לא משתנה, ואתה לא יכול רק, אתה יודע, אם כל מה שיש לך להגיד בסופו של דבר, זה לחרבן בצורה אגרסיבית על המדינה ועל דעות, ואתה רואה שהשיח נהיה עוד יותר קיצוני. הם לא רוצים לבוא וללבות את זה. הם באים ומדברים על דברים אחרים. הדברים שמטרידים אותם, דברים שמתבגרים. עכשיו יש הבדל באמת לכמה נושך אתה יכול להיות, שאתה בן אדם צעיר, נשוי טרי או לא נשוי, בלי ילדים, נגיד במספרים. זה שיר שהוא מדבר על שהוא עכשיו התחתן והוא חושב בעתיד להביא ילדים. עכשיו הוא מסיע את הילד לצבא, כאילו. אז זה כבר בן אדם אחר, כבר דברים אחרים מטרידים אותם. והגיוני שהוא ישיר על זה שהוא רוצה בגיל 50 להמשיך לעשות היפ-הופ ולהיות רלוונטי. והגיוני שכמות הזעם, העולם הוא של הצעירים. אז הם מנסים, לדעתי, פשוט להישאר רלוונטיים, ולדעתי הם עושים את זה טוב. לקהל שמלווה אותם 25 שנה. שזה אותם אנשים. לא מעט מהציניות שהזכרתי נובעת במקומות האלה, אבל יש לפחות 2 שירים שממש ממחישים את זה, אז אני אחכה עם זה לשם, בסדר? כי אנחנו כבר רק באמצע, אז בואו גם נמשיך. בכל מקרה, שיר בנגר, אפילו יש סולו גיטרה, מה רע לנו? שיר מעולה. כן. שממשיך לשיר יפהפה. אי אפשר לשקר את הלב עם לאה שבת וורס של פלד. זה שיר כל כך יפה, אלוהים שישמור אותי. שזורק אותי לרצפה, מתקפל לכדור ובוכה, זה מה שאני מרגיש מהשיר הזה. שיר מעולה. אני באמת אוהב אותו. כאילו, אני גם אוהב שהדג נחש שעושים שטאפים עם זמרים שאתה לא שומע אותם כל כך היום במיינסטרים. ולאה שבת היא זמרת מאוד מוערכת. לא, גם בוא, הקטע שלה, הסולו שהיא נותנת שם בסוף, שעם הקול שלה פשוט נפתח שם, זה יושב כל כך מושלם בשיר הזה. וגם המילים. גם הוורס של פלד. מה, מאיפה זה? איפה הבאת את זה, פלד? אלוהים שישמור אותי. לרוב הוא שר על וויד. כן, כי נותנים לו פתאום, אומרים לו, בוא תשיר על זה. ואתה לא יכול להביא שיר, אתה לא יכול להביא ורס אחר, אחרי הוורס המדהים שאלן מביא בהתחלה. שבאמת, אני פשוט יכול לשמוע את זה כל כך הרבה פעמים, ואגב, יש פה את הסנר דראם האיקוני שאמרתי לך של אסרף. הסנר ואז קיק. טפאם. טקום. אז באמת, הם כאלה טייט, וזה שיר טוב. והנה, הוא מתחיל עם מה שאמרתי לך, כאילו, זה קצת קשה, זה קצת כואב, איך הוא אומר את זה? עם לשמוע חדשות, עדיין אין בהן שום דבר חדש. שזה מרפרנס זה, אם אין בזה חדש, אז זה לא חדשות. נכון, נכון, נכון. וכאילו, אתה לא יכול להמשיך לשיר על אותם דברים, והדבר היחיד שאתה יכול לשנות זה רק ההסלמה. אז הוא מתחבר לביקורת ממקום אחר. הראש נע בניגיון למחשבה מיותרת, הפה מקלל את ההבנה שאין לי ארץ אחרת. נכון. זה חץ בלב, כן? נכון. זה חץ בלב, בייחוד, אני חייב רגע, סליחה, זה חץ בלב, בייחוד, ואני אשחק על הדבר הזה, שאני לא חי בארץ, וכאילו, ואתה הולך, ואתה מבין שאני כבר עוד מעט 2 לא חי בארץ, ואני רק בארץ מתעסק כל הזמן, עזוב את השנה האחרונה וכל מה שקורה וזה, אבל אתה מוצא את עצמך ישראלי, לא משנה איפה אתה ישראלי ואתה יהודי. וכאילו, ולא בגלל שמישהו הכתיב לך ואמר לך, אתה יהודי. אתה פשוט חי כזה, ככה אתה רואה את עצמך. זה הדבר, ולקלל שאין לי ארץ אחרת, זה לא משנה איפה אתה תהיה, וזה לא משנה עכשיו כמה רחוק אני אסע, ברגע שקורים דברים כמו שקורים בשנה האחרונה, אתה הכי ישראלי ואתה הכי בפנים, ואתה מתגייס להסברה וכאלה, וכן, וזה חלק מהעניין הזה. וכל הוורסים שם מדהימים, ואגב, משהו מגניב עם השיר הזה שהם עשו, הם נתנו לך לעשות ורס, שטאפ בטיקטוק, אתה שמעת על זה? לא ראיתי את זה. הדג נחש פתחו היפ-הופ, הם אמרו, זה השיר שלנו, אי אפשר לשקר את הלב, ואנחנו רוצים לשמוע את הוורסים שלכם, ופשוט נתנו לך את הביט לבד, עד לפזמון,
והם שם עומדים ורוקדים כאלה ככה, וואו, נותנים לך חיזוקים, איזה ואנשים עשו מגניב. איתם שטאפים, הקליטו את עצמם על המנגינה, והם שיתפו את זה איתם. תן לי חיזוקים, מה זה חיזוקים? שהם עושים כזה, מה זה חיזוקים? זרוק לי מילים. זאת שומש. אני חייב להגיד שהוורס של פלד, אני אהבתי שהוא הלך, במקום להמשיך את הקו של שאנן לגבי המדינה, הוא הלך למקום מאוד אישי. אולי אני כמו אבא שלי לא אוהב להתמסכן, הוא דיבר על הכאב רק שהבית יתרוקן, אולי בגלל זה אני עוד לא בניתי כן, מקווה שזה לא מאוחר מדי לקום ולתקן. מסיים עם את הוורס שלך, איש הפח עם ספרי קרח על הלב. אוף, פלד, תן לי לחבק אותך. איי, איזה, ועם הקול שלו. אתה ראית את הביצוע שלהם עם זהו זה לזה? כן, לא אהבתי את זה. לא, נכון, כי זהו זה, לקחו תורות על לשיר את הוורס של פלד, ואז גיא מר כן, סיים אותו. אבל הם לא לא ידעו איך אהבתי לשיר את את זה. זה. אימא'לה. נכון. אבל הקטע שהם בסוף שרו את החלק של לאה שבת, זה כן אהבתי. כן. אני למרות שאי יכול... אפשר לקחת לה את זה, כזאת טובה. לא, אי אפשר. אבל גידי שר את הקטע של לאה שבת, אני כזה, גידי, אתה עושה לי נעים בגוף. אוקיי, הוא גידי. אמר את זה בן אדם שהיה רואה את גידי בוקר בוקר. שמעת עכשיו זה? לא, רק בימי חמישי. אני יכול... סליחה, אני יודע, זה שיר מושלם. אני יכול, אבל... כן. הפקתית. בטח. אני מצטער, אוקיי. אני מצטער. מהמם. אולי זה פלד, אני חושב שהוא הפיק את השיר הזה. אגב, לא אמרנו, אבל איציק פצצתי הפיק גם את השיר הזה, גם את השיר הקודמת, אחד. וואלה. אולי זה למה הם שירים הכי טובים באלבום. אני חושב ספוילר. אוקיי, נו, אוקיי. כן, אתה מקדים את שמו, המאוחר. לא נורא, שמו על הפזמונים של לאה, שמו על הקול שלה איזה ביט קראשר או משהו בסגנון הזה, שהוסיף איזה פיץ', היי פיץ' כזה, שרץ לאורך השירה שלה, שהוא פשוט לא נעים לשמוע, וזה סתם פלטה הפקתית קטנה, סתם משהו שאולי באולפן הם או לא שמעו אותו כי הוא נאבד במיסוך של המוניטורים, או שהם חשבו שזה מגניב, אבל כאילו אולי הרפרנס שלהם לא היה מדהים, אני לא יודע, אבל הפשוט איזה טון בפיץ' מאוד גבוה, שרץ מתחת לשירה של לאה שבת בפזמונים, כל כך חורה לי, באמת, הוא פשוט לא נעים, ואני מנסה להתעלם ממנו כל פעם שאני שומע, ופשוט הוא פשוט נכנס לי לאוזן, כי הוא פשוט ממש... כנראה שמו לקהל ביט קראשר, מאזיננו. כנראה שמו איזה ביט קראשר כדי לגרום לזה להישמע לשירה שלה קצת פחות, אתה יודע, קצת ישנה כזאת, קצת להוריד לה את האיכות כדי שישמע כאילו זה, אבל זה תוצר לוואי של האפקט הזה, וזה פשוט לקהל מאזיננו, מדובר במפיק מוזיקלי עם OCD קל. אז כן, מה שאתם לא תשמעו, הוא יתפס. מה זה, הם השתמשו בסנר הזה? למה בסנר פתוח ככה? שיוריד את הרשת יותר... עכשיו אתם גם תשמעו את זה לנצח, לצערכם. אני עדיין לא שומע את זה. אבל אני... לא, אני יודע על מה אתה מדבר, כן. סימבה איירפודס. סימבה, הלאה. מזומני. מה אהבת בשיר הזה? סתם. לא, הכל. אני צוחק. אני אהבתי, אני אגיד לך מה שאהבתי בשיר הזה, זה שהוא משלם מע"מ. אני חשבתי שהוא מבקש מזומן, כי משהו הולך להעלים, או משהו, איזה בלינג, לא יודע. והוא בא ואומר, לא, תוסיף מע"מ. השיר הזה הוא פשוט שיר התחמקות ממס אחד גדול, זה נרשם כהוצאה מוכרת. לא. הזמן אולפן על השיר הזה נרשם כהוצאה מוכרת, ואז הוא בעצם מעלים אותו, זה בעצם הכל כיסוי. מה קרה לך? זה שיר לעצמאים. נראה לך שראפר משלם מע"מ, סתם. זה שיר לעצמאים, חביבי. רגע. אני אוהב את היווני. כן. אוקיי? אני אוהב את היווני, זה כיף לי, זה נשמע טוב, זה זרק אותי לביקורת שלך על השיר הסוגר של ג'ימבו ג'יי, שזה כזה, תעשה ספרדי, אבל שיהיה מעניין, אז הם עשו את זה מעניין. ניסו יוונים, יעשו יווני מעניין. כן. מפה לזה שענן סטריט מעונן על זה שהוא רוצה שטרות במזומן? הוא לא מעונן על זה. הוא בא ומעביר ביקורת. מה ביקורת? שאתה עצמאי?
ואנשים משלמים לך, והמזומן נעלם כרגע מישראל, לאט לאט, אז אתה משלם על זה יותר בסופו של דבר, שזה יושב לך באיזה ענן שמעבירים לך בביט, שאתה מתחיל לרדוף אחרי כספים מלפני חודשים, שוטף פלוס 90, כל מיני הוראות קבע, פתאום זה לא עבר בזמן, הצ'ק חזר, כל מיני דברים. הוא אומר, עזוב, תביא מזומן ביד, ואז אנשים שאתה אומר להם מזומן, בארץ, אז אומרים, אז תעשה לי הנחה קטנה, כאילו, כי הם חושבים שאתה מעלים. אז הוא אומר, לא, לא, ותוסיף מע"מ. זה שיר עצמאים, ככה אני ראיתי את זה, והבנתי את זה בהאזנה השנייה, רק. אוקיי, אני מוכן להאמין, להסכים, להגיד, להודות, יש שיגידו, על העובדה שהשיר הזה כנראה עבר לי מעל הראש, נטו כי הוא לא זרם לי, בסדר? אני אודה כן. בזה. זה לא אשמתו של השיר, זה אשמתי. פשוט הוא לא זרם לי, אולי, הוא לא זרם לי, אני שוב, נהניתי מהיווני, פשוט כאילו, זה ממש שיר שאני מוכן לדלג עליו כשאני שומע את האלבום. כאילו, הוא בסדר, לא, הוא אחלה. הוא לא, פשוט לא הבית שלי. הוא יותר טוב מכסף של שב"כ סמך היום. אם תקשיב היום לכסף של שב"כ סמך, אתה תגיד, וואה, מה קרה שם? אתה מכיר את השיר הזה? כן, אבל אני לא זוכר אותו עד כדי כך, הוא לא התיישן טוב? הוא לא התיישן טוב. PC הוא לא התיישן טוב. הבנתי. אבל בצורה שהיא חורה לגמרי. קיצונית, אתה אומר. ממש אבל. ממש. אני כן מעריך את אוקיי, נו. לא, אתה תרשם. לא, באתי להגיד, זה הסינגל שנדבר עליו פעם הבאה, רק כי זה מצחיק, אבל נשמור את זה כבר. זה שיר לסיפור אחר. כן, נכון. אני כן מעריך את היציאה מהקופסה עם המאני מזומני. אני שונא את הביטוי מאני מזומני, באופן אישי. אני חושב שהוא קצת קרינג'. כן, אני מבין לדבר. אבל אני כן מעריך את היציאה מהקופסה, אני לא חושב שהתוצר גרוע, אני חושב שכאילו בשביל לשמוע שיר יוונית ברחוב, גם אם שאנן סטריט שר אותו, זה עדיין כיפי, אני פשוט לא התחברתי אליו, זה הכל טוב. זה גם יכול להיות שיר חתונות טוב. כן. הלאה. נרים את המקום. איזה. אתה לא אהבת, איזה קרינג' השיר הזה, אלוהים שישמור אותי, אני הייתי מובך לשמוע אותו כל פעם מחדש שהוא הגיע, אני רק מובך, אני שומע את השיר, אני אומר, למה? מה לא עובד לך? הרבה. וואי, אוקיי, נו, תתחיל. הפלואו. הפלואו? רגע, הפלואו, אוקיי? עכשיו, כי הם מנסים, אני לא יודע מה, אם השיר הזה אירוני, שפו, אבל זה לא הופך את זה לאירוני כיפי, אם השיר הזה לא אירוני, אז זה עצוב, כי הם כאילו ממש מנסים לדבר לילדים פה, וזה מה זה לא עובד לי. מאיזה בחינה מנסים לדבר לילדים? בוא ניכנס קצת לכמה מהפאקינג, קצת מהליריקס. כן. אני הגנגסטה המקורי של הסצ'נה שלי, וכל הילדים ב-TLV סיטי רוצים סלפי איתי. פה זה לא חתונמי, הדג ואתם זה לתמיד. לתמיד. כן, בדיוק. רגע, אח שלי גיבור נרים את המקום, וגם אחות שלי גיבורה נרים את המקום. אחות שלי גיבורה! לא. זה כמו ליגלייז, אחי. לא. ליגלייז זה היה כיפי. אם אתה למטה, מצב שלך בטטה תצא מהקנטה. בקנטה, אוקיי. נרים את המקום. הם עשו שיר סטייל מידליסט אפריקה כזה. לא. על קטע של גם כשקשה וזה, לא נכנעים לזה. תמלא לי המשקה לחיי העם הזה. די, רייפר באמא שלך. תמלא לי המשקה. אקונה מטאטה. די, נרים את המקום. די, זה כזה רע. זה ברזילאי כזה גם קצת. אוקיי, הנה. דודו בום. עשיתי טיזינג, אז בוא נגיע לזה. השיר הזה זה משבר.
השיר הזה זה משבר. אם בסע הם באו ואמרו, אנחנו בני 40 כבר ואנחנו מכירים בזה, פה הם חוזרים אחורה ואומרים, אנחנו בני 40 ואנחנו לא מכירים בזה. זה כל כך קרינג'י, הם חיים בסרט. עכשיו, אני לא בראש של גיא מר ושאנן סטריט ושאר החבר'ה, ואני אגיד שאם הם רצו לעשות שיר אירוני על זה שהם כבר זקנים, שלא נמצאים באמת מגניבים בסצנה, ייתכן, כן? זה יצא כל כך קרינג' שאני לא יכול פשוט לקבל את זה כזה, אני לא מצליח. אני לא רוצה לשמוע את השיר הזה כאירוני, אני לא רוצה לשמוע את השיר הזה כרציני, אני רק רוצה שהוא ייעלם. לא, אני אהבתי. בהאזנה הראשונה הוא היה לי קצת מוזר. הוא יצא לפני 2 כמעט. כאילו... בכללי, הסינגלים לאלבום הזה יצאו מזמן, הם עובדים על האלבום הזה מלא זמן. אנשים חשבו שהם עובדו, שהם הוציאו את אחד בגלל המחאה החברתית שהייתה, נגד הרפורמה המשפטית, אבל לא, הם התחילו לעבוד עליו הרבה לפני. הרבה לפני. אז התזמון שלהם היה ממש טוב, פשוט. כן, הם פשוט עבדו עליו הרבה לפני, וזה פשוט היה נכון. כמו מלא דברים שהם עשו. שאתה רואה כל המחאות וכל ההפגנות, זה שלטים של הדג נחש. ולא משנה מאיזה שיר, כאילו, אתה יכול לקחת כל דבר כמעט. והשיר הזה פה ספציפית, זה שיר של כאילו, בוא, אנחנו יודעים מה קשה, בוא רגע עכשיו, נתנתק מזה, נרים את המקום, נהנה, יגעת מצאת, אקונה מנתת, זה כאילו, זה סבבה, זה קליל, זה מגניב, הקצב הוא כיפי, כאילו, הכל פה סבבה, כאילו, על פניו. אני מבין למה זה קרינג'. אני לא יכול לקחת את השיר הזה ברצינות, הוא כל כך לא, הוא כל כך... אתה לא צריך. מדגדג אותי במקומות, מה זה לא טובים? כן, אני מבין, אז אני לא אדגדג אותך יותר במקומות לא נעימים. לא, באמת, אני מצטער. עכשיו, דרך אגב, זה לא הפושע הכי גדול של התופעה הזאת באלבום הזה, אבל עוד מעט. כן, אני מצטער. באתי ליהנות. אני אוהב את השיר גיא מר סולו האובליגטורי של כל אלבום, אני חייב להגיד את זה. אני גם, זה מה שבאתי להגיד, זה מזכיר לי את השירים שלו מפעם. אתה לא מספיק. זה הרבה יותר סחי מכל השירים, אבל הוא עובד לי. כן, לא, כי הפזמון שלו טוב, והאינסטרומנטציה הזאת עם הקלידים, והמלו והצ'יל עובדת יופי עם הווייב שלו באופן כללי. בכללי, הוא ראפר הרבה יותר וייבי יותר מאשר, אתה יודע, נושך ובועט כזה, כמו ששאנן יכול לעשות. הוא פשוט הרבה יותר וייב, הרבה יותר צ'יל, ואני אוהב שהוא הולך למקומות האלה כי הוא יכול. וגם אם המילים פה קצת קרינג'יות בנקודות מסוימות, הוא סוחב אותם יפה, כי יש לו את הפלואו הזה שלו שתמיד מסתדר, ואני שמח אני כאילו שם לב שכמעט כל פעם שהוא עושה את השיר סולו שלו באלבומים האלה, זה כמעט תמיד בין השירים האהובים עליי. כן, וזה אחד הטובים גם, כאילו, הוא פשוט לוקח את זה צ'יל, והם כאילו, באתי ליהנות. מישהו לא מכיר, דמיינו את המשפט שמישהו אומר, וואלה, באתי ליהנות. זה הווייב של השיר. באתי ליהנות, שתדלו להפריע. כן, זה באמת, כן. וגם פה הם מכניסים צרות כמו פטריות, הכל פה הזיות, אתה יודע, יש פה מלא ביקורת, גם בשירים שהם כאילו לא קשורים, נכון. ב-DNA של הדג נחש, נכון, להכניס ביקורת. נכון. בגלל זה לא אכפת לי, אם הם נושכים או לא נושכים. אני פשוט זוכר שבשירים שהם לא היו שירי ביקורת פרסי, עדיין זה היה הרבה יותר מורגש. בואו ניקח שירים כמו, וואו, בלק, איזה בלק יש לי כרגע, אני מיד אגיד לך בדיוק איזה שיר אני מדבר עליו. לאו דווקא של גיא מר באופן ספציפית, אבל אני מדבר על... אבל נגיד... עד שאתה תיזכר, אני יכול להגיד לך על השיר הזה. איזה כיף. איזה כיף, יש זכות, שירה אישית. לא, איזה כיף זה שיר, זה מחאה אחו שרמוטה, אז סליחה, אני לא זוכר כרגע איזה שיר אני מדבר. לא נורא, אתה תיזכר, אני בינתיים יכול להגיד לך שהשיר הזה זרק אותי לכנרת. זה כזה שיר של... אתה נוהג לכנרת באמצע השבוע, שרק,
אם יש לך את הזכות, נקרא לזה, במדינה, ואתה בדיוק מתחיל לרדת למטה, ואתה רואה את הכנרת, ויום שמשי יפה, והשיר הזה פתאום מתנגן ברקע, וייב, באתי ליהנות, משתדל לא להפריע, אני בא באמצע השבוע, כי יש לי את הווייב שלי, כאילו, עובד, באמת, אני ממש אהבתי את השיר הזה, הוא עושה טוב בלב בבוקר. כן, האמת שהוא באמת עושה טוב. אני נהניתי ממנו, אני חשבתי שזה באמת שיר לגמרי חמוד. אוקיי, הלאה, ישיבות. חיכיתי לך. ישיבות, מה זה השיר הזה? לא, זה שיר מנגל עם הילדים. זה... זה כבר עכשיו, באמת, סליחה, אוקיי? בואו אני אסביר את עצמי. כן. אם היה לי ספק בנוגע לנרים את המקום, ישיבות, אני יכול להגיד לך בצורה חד משמעית שאינה משתמשת לשתי פנים, שזה לא שיר אירוני, זה שיר שהם כתבו אותו לגמרי ברצינות, על זה שהם עושים ישיבות. בשר, אלכוהול, ילדים. יש נקודה, אוקיי, רייפר, תהיה איתי. יש נקודה בקריירה של הדג נחש, שבה הם יצטרכו ללמוד להפסיק. אוקיי? לנגן או לשיר על זה? לשיר על זה. כי אני מבין שאתם ראפרים, אוקיי? אתם חלוצי ההיפ-הופ בישראל, בסדר, אני לא לוקח מכם שום דבר, הייתי בעשרות הופעות שלכם, נהניתי בכולם, אני מכיר את המילים לרוב השירים, באמת, שפו מהגדולים אי פעם, The Goats, יש שיגידו. אבל... אני לא צריך שיר על כמה אתם נהנים לעשות מנגל עם הילדים שלכם. סלח לי. השיר הזה, אבל... וגם לא מנגל עם החבר'ה בלי הילדים. תהיה נקודה, אוקיי, בחיים האלה, שאני לא אצטרך לשמוע שורות כמו, מים בברך, יש לי נכדים 3, אבל הדג נחש עוד פה נותנים בראש. אני לא צריך את זה בחיים האלה. ולמען האמת אני חושב שזה, אלבום של 14 שירים, זה definitely לא היה צורך להכניס את זה לכאן. זה לא טוב. תשמע, זה החיים עצמם בסוף. זה שיר על החיים עצמם. לא אכפת לי, באמת, לא אכפת לי מהחיים שלכם כרגע. אתה יודע משהו, כאילו, למה? אתה רוצה לדעת למה לא אכפת לי מהחיים שלהם כרגע? נו, למה? כי כשהם עשו שיר על ללכת ולהקליט אלבום באולפן בקליפורניה, זה היה אחד השירים הכי מגניבים שלהם ever, כי הם היו חבר'ה מגניבים. אתם כבר לא חבר'ה מגניבים, ואתם מכירים בזה. אתם אמרתם את זה בעצמכם לא מעט פעמים, ואני לא כועס על זה. כי אתם בגיל 40 פלוס עם ילדים, לשענן יש ילד בצבא, בסדר. באמת בסדר, באמת, זה החיים, אני מכבד את זה. זה פשוט לא משהו שמצדיק לכתוב עליו שיר כדי למלא אלבום. זה שיר 13 באלבום. למה היינו חייבים אותו? אני כן אוהב שהם שרים על הדברים האלה באופן אישי. כאילו, יש שם איזו שורה, אני לא זוכר בדיוק איך זה הולך, אבל משהו עם יין טוב, אתה יודע שהוא, כן. אני טוב ליין ואליי היין טוב, אלוף הנפנופים, מיסטר לוב הלוב, משהו כזה. אני אוהב את זה, זה צחוקים. עכשיו, זה מאוד זרק אותי וואלה, איך בא לי לעשות ישיבה כזאת עם חברים, באמת, על האש טוב כזה, סטלות, כולם על הצפה, סטלה, איך הוא קרא לזה בשיר? אני לא זוכר. אבל אני חושב שאם המנגינה פה הייתה יותר טובה, זה היה בא לך יותר טוב, ועם פזמון יותר טוב, במקום ישיבות, ישיבות, שזה מחזיר אותי לאינסטרומנטציה עצלנית, שדיברתי עליהם מקודם, אבל לא משנה. אני לא יודע אם זה עצלנית, כמו, לא יודע, זה פשוט
זה הטעם שלהם? זה עבד להם טוב I'm עם זה? sorry, אחי, אבל אתה יודע, זה כאילו, אולי אם זה היה אמן האחר שהיה מוציא את השיר הזה, אז זה היה יותר מגניב. אתה אהבת שיר שאני שנאתי לפני שנתיים. איזה? סטלבט בקיבוץ. אני עדיין אוהב. יופי. שנאת את השיר הזה, כי הוא מגיע מלהקה, שנאתי אותו מסיבות אישיות, הוא מגיע מלהקה שאהבתי אותה הרבה יותר לפני שהם החליטו לעשות שירים כמו סטלבט בקיבוץ. אבל הפואנטה היא שהחיים השקטים שלכם הם לא חומר מספיק מעניין ליצור עליהם שיר כשאתם הלהקה. אתה מבין מה אני אומר? זה כאילו, אם זה היה מישהו אחר, הייתי יכול יותר לסלוח, לא הייתי נהנה, לא הייתי שומע את השיר, באופן אישי, לא הייתי שומע את השיר. גם עכשיו אני לא אשמע את השיר, אבל זה הדג נחש. וכמו שאמרתי בתחילת הפרק, לא הצלחתי לנתק אותם מהיצירה. ואני לא כועס עליהם שהם התבגרו ושאלה החיים שלהם עכשיו. אני פשוט לא צריך את זה בצורה של שיר. אני מבין, אני עדיין שמח שזה קיים. שיהיה, תהנה. יאללה, Go off. ולסים שאנן, מעניין. רצועה סוגרת. תתחיל. זה מזכיר לי מאוד את האלבומים הראשונים של הדג נחש, זה מאוד מזכיר לי כאילו את שאנן של פעם, שמדבר על הצבא, על קרבי, על להיות קרבי בשנות ה-90, על מבצעים, על דברים, ושירתתי בנחל, הוא מזכיר מי הוא ומה הוא ואיך, מה מימו, והמנגינה, זה לא, שומעים שהוא פשוט בא לתת ורס, לא אכפת לו יותר מדי. זה פשוט משהו שיושב, מאוד איזה סימפול כזה פשוט, והוא מדבר, בין הביקורת שלך פה, שהוא מדבר על זה שבאמת איך זה היה, קרבות בתוך עזה, והוא כתב את השיר הזה לפני המלחמה, של אנשים שהיו בעזה ונלחמו, הוא זוכר שזרקו עליהם מקררים ודברים, ואז היה איזה יום שהייתה אופציה, אני לא זוכר, לא עשיתי גם את המחקר על מה מדובר, אני חושב, שיחות השלום בין, אתה יודע, לפני הסכם אוסלו, אם אני זוכר נכון, אל תתפוס אותי. אני לא חזק בהיסטוריה שלי. אז נעשה את הבירור, נשים לכם פה בדסקריפשן או בקבוצה בפייסבוק, של, הוא מדבר על שהיה איזה ועידה למען השלום, והיה איזה סוג של הסכם או משהו, ומה שהוא ראה בעזה ובכל מיני מקומות שהוא שירת, שפתאום אנשים שירו עליהם מחלונות, פתאום יוצאים וחוגגים ברחובות, ואז הוא ככה, הוא היה בטוח לאורך השנים שזה סוג של איזה אלם קרב שהוא בנה לעצמו איזה זיכרון שלא באמת קיים, ואחרי שנים שהוא הופיע באיזה יחידה כזאת או אחרת, בפורום קציני מטכ"ל. כן, נכון, לא זכרתי. אז אנשים מספרים את אותו דבר שהיה במקומות אחרים, בגדה המערבית ובכל מיני מקומות אחרים. ואז אומרים, אוקיי, אז לא רק לצד השני, יש אחריות על לעשות שלום. שלום עושים בשני צדדים. זה לא שאנחנו עושים הכל למען השלום. עכשיו, זה לא בקטע של להביא איזה הצדקה לאויב כזה או אחר, או זכות קיום. כמו באמת, שאתה ניטשה אמר לדעתי, או פילוסוף אחר, אני לא זוכר. הוא אומר שאתה נלחם במפלצות, שים לב שאתה לא הופך למפלצת בעצמך. וזה מה שהוא בא להגיד בגדול בשיר הזה, ושיר קצר. ואז מסתיים בהרבה אינסטרומנטציה. כן, שמאוד מזכיר לי דג נחש קלאסי. נכון, מאוד, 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 מאוד. אהבתי. מה שאני אהבתי בטרק הזה, למען האמת, זה שהוא די מסיים את האלבום בנימה חיובית. זאת אומרת, אתה יודע, הוא מצבר על דפנטי מה שגרם לו לקרב, לכל הזוועות שהוא חווה שם בזמן הזה, והוא היה יכול ללכת לכיוון הזה ולהגיד כאילו, שמעו, אני אכלתי חרא, הנה מקרה שבו אכלתי חרא, וציפיתי שלזה הוא יספר, כי הוא עושה מין טיזינג כזה של איזה מקרה היה לי, אתה מבין? ובמקום ללכת לאיזה מקרה היה לי רע, הוא הולך למקרה של כאילו, אנשים חייגו ברחובות, וכאילו אומר, השלום זה משהו שלא רק אנחנו רוצים, יש צד נוסף וגם הם רוצים אותו, וכאילו הוא מאוד מנסה לתת תקווה לכל הדבר הזה. אני לא יודע אם הוא היה בוחר לשים את השיר הזה בסיום האלבום, לאור המלחמה, יכול להיות שדווקא כן הוא היה בוחר בגלל המלחמה, אני לא יודע. בכל זאת האלבום יצא לפני.
אבל כשכן אתה שומע אותו בדיעבד בסיטואציה כזאת, אז זה כאילו קצת, כן, מעורר בך איזושהי תקווה, איזשהו רצון שהדבר הזה יקרה, כמו ששענן רוצה, אתה יודע, כי הוא סוחב גם את המילים שלו יפה. אז אני כן אהבתי את הנימה החיובית הזאת יחסית, שהוא סיים בת האלבום הזה, ואני הערכתי את זה מאוד. למרות שכשיר, שוב, זה יותר מסר, זה יותר פינאלה, זה יותר כאילו סגירת אלבום, תמטית, זה הפואנטה. כשיר אני לא יודע אם אני חוזר אליו אישית, כי בסדר, אבל בתור מטרה להעביר, מסר להעביר, אני חושב שלגמרי הוא קלה למטרה. כן, אני מסכים איתך לגמרי, אבל זה כמו שאתה לא שומע את הקטע בערבית בסלון של סלומון, אתה מבין? זה מסר. מה הכוונה? כן. שמגיע הקטע בערבית, אתה מקשיב לו? בטח, כל פעם. כן, אני לא תמיד, כי נגמר השיר, הוא יורד, ואז הוא עולה עוד פעם עם הקטע הזה בערבית. אז כאילו, כן, כזה... אבל זה כאילו חלק מהשיר, אתה לא יכול כאילו, תעביר אותו בכוונה, אתה מבין? זה כאילו, זה חלק מהשיר, פשוט תשמע אותו עד הסוף, לא יודע. זה מה שאני חושב, לא בגלל שזה בערבית או לא בערבית, נטו בגלל שזה כאילו, לא, כן, זה חלק ברור. מהשיר. שמענו פה אלבום שלם בערבית, חפשו את הפרק, אבל נכון. זה לא קשור לערבית, זה קשור לזה שזה מרגיש לי כאילו לא קשור כזה. אז אני מבין מה אתה אומר, ולדעתי אחלה סגירה לאלבום. לגמרי. וזה היה הדאג לייף. דאג לייף, יאללה, בוא נעבור זריז לתוצאות, כי אנחנו אכלנו פה את הראש. יאללה, אז האם זה מאץ'? האם זה מאץ'? אוקיי, דיברתי אז... בפורום הזה, היא אמרה לי את המשפט, אם אתה לא סוציאליסט עד גיל 25 אז אין לך לב, ואם אתה לא קפיטליסט אחרי גיל 30 אז אין לך שכל. מי אמר לך את זה עוד פעם? מישהי שדיברתי איתה. אוקיי. תחזור בשביל המאזינים עוד פעם. אם אתה לא סוציאליסט עד גיל 25 אין לך נשמה, ואם אתה לא קפיטליסט אחרי גיל 30 אז אין לך שכל. שזה אמירה שאני מרגיש... תגיד איך ההקלטה, זה מעניין אותי. זו אמירה שאני מרגיש שהדג נחש מאוד לקחו ללב, בעיקר בכמה אלבומים האחרונים שלהם, ופה זה לא יוצא דופן. הם דפנטלי התבגרו, הם דפנטלי באו עם אמירות יותר מבוגרות ושונות ממה שאנחנו רגילים אליהם, אולי משקפי נוסטלגיה לגמרי עושים לי את החוויה הזאת, אבל בסוף האלבום הזה כן עלה על הציפיות שלי, אז יש לי... אז הוא כן טוב, הוא כן טוב. פשוט לא נראה לי שאי פעם נקבל עוד חומר מקומי, או בעזרת הג'ם. אתה מבין מה אני אומר? ברור שלא. זה משהו מאוד תקופתי. כן, אבל ביחס לעובדה שאני יודע שלא נקבל את זה, אז אני כן אגיד שהאלבום הזה כן עלה על הציפיות שלי, ביחס למה שחשבתי שיהיה. יפה. כן. קטע הכי פחות אהוב? למען האמת, לא באמת חשבתי על זה, אבל אני כן אגיד שניפגש רק בשמחות. אוקיי. איזה לא כיפי הוא, איזה שיר חרה, סליחה. התלבטות קשה, כן? בינו לבין טקו משולש, סוג של... טקו מרובע, סוג של... אוקיי, של... לא, ניפגש רק בשמחות, נרים את המקום וישיבות. ראש בקיר, אני נותן לו מיקום יותר גבוה, אני לא צריך שהוא... הוא לא מחורבן כמו שם. הוא בסדר, אבל כן. שלושת אלה. אבל אם, שניפגש רק בשמחות, זה כאילו... אוקיי, אז אני אגיד קודם את הפחות אהוב שלי, ואז... הכי פחות אהוב שלי, אם אני צריך לבחור, אני אלך גם על ניפגש רק בשמחות. כן? כן? כי אני צריך לבחור, אם אני בוחר בין שני, אני חושב שישיבות יותר עושה עימי חסד בגלל הליריקה. אבל גם אתה לא מת עליו. לא בטירוף, אבל הוא, אני לא אוהב את הישיבות, ישיבות, אבל לא יכולת רק לדעת. ניפגש רק בשמחות. כל אישה, כל גרושה. כל חתן, כל כלה. יאללה, שיר הכי אהוב. לגבי הקריירה שלי כזמר ים תיכוני. כן, לא. כן, לא. שיר אהוב? שיר אהוב? אי
וואי, אז איזה שיר אני, יפה, כן, איזה שיר זה שיר יפה, מעולה. אלוהים, לבכות על הרצפה, איך הבאתם כזאת יציאה באלבום ה-87 שלכם, אלוהים שישמור אותי. הם עדיין יואו, כאן. אני רוצה זהו, שהשיר הזה ילווה אותי לכל מקום. כן, כל כך לגמרי. יפה. שמעתי אותו כל כך הרבה פעמים. אמ, והשלישייה שלי באמת שמה, כאילו, זה, עיר האלוהים ודאג לייף. אבל אני באמת חושב שזה השיר האהוב עליי גם כן. כן? כן. יש לנו מת. שבועיים רצוף, יש לנו מת. מה זה? שבועיים לא, באמת. רצוף מת. זה פשוט שיר כזה וואו. טוב, אני מאוד אוהב שהם, זה מהשירים שישארו לנצח. כמו שעדיין, יום שישי, זה שיר מאוד קלאסי, אחרי לכתו של יצחק קלפטר כבר, וזה שיר שישאר פה עוד שנים גם, כי הם כן, תופסים זה בזה אחד וייב מהם. מסוים, זה אחד מהשירים האלה, שהם בחלק, הם נכס צאן ברזל ישראלי, והם יישארו איתנו לאותו זמן, להמון זמן. ציון, רגע, איפה 1-1 ממוקם מבחינתך? 1-1, רביעי. כן, חשבתי ככה, משהו כזה. אני מאוד אוהב אותו, אהבתי אותו שהוא יוצא כסינגל, לעומת שאר האלבום, ולא יודע, ברגע שיצא שאר האלבום, הוא פשוט הרגיש לי לא קשור כל כך, אבל הוא טוב. אוקיי. אני מאוד כן, אהבתי הוא אותו מעולה. כסינגל, שמעתי אותו מלא. ציון. שלי, כאלבום, זה אלבום, לדעתי זה אלבום כיפי של הדג נחש, ואני אתן לו 8. 7, I guess. כן, 6.5. סבבה לגמרי. 6.5, כן. אתה ממשיך לרדת, אז נסיים לפני שאתה לא, יורד ל-6. סיימתי לרדת, זה בסדר. 6.5. בסדר גמור, זה היה טוב. דאג לייף של הדג דאג נחש. של הדאג לייף. חבר'ה, אם לא שמעתם את האלבום הזה, לכו לשמוע, לדג נחש מגיעה את ההאזנה שלכם לאלבום הזה. חד אחרי משמעית. 25 שנה, אחת הלהקות הכי חשובות שהיו לנו במוזיקה הישראלית, הם הביאו את ההיפ-הופ לישראל, שלא יגידו לכם אחרת. הם הביאו את ההיפ-הופ לישראל, והיום זה אחד הג'אנרים הכי מצליחים והכי מפותחים במיינסטרים הישראלי, וכל אחד מרגיש חופשי לגשת לזה, וכל אחד מסתכל על הדג נחש, והדג נחש כלהקה הם כל כך פעילים, בין אם זה פסטיבל בשקל, בין אם זה דברים שהם עושים מתן בסתר, וכל מיני דברים למען הקהילה שהם עושים, מגיע להם שתקשיבו לאלבום הזה. צריך גם להגיד שהפרויקטי סולו שלהם ברובם דווקא די מוצלחים. אני לא שמעתי את האמת הרבה, שאנן ויאיה באופן אישי, אני חושב שהם מאוד מוצלחים במה שהם עושים מחוץ לקבוצת ההרכב. יאיה שמעתי אחד נראה לי, שאנן אולי גם אחד. שאנן בעיקר שמעתי אותו במלא פודקאסטים, גם מומלץ. כן. היה לו Dream and Dream, שאוט אאוט, שממש התבאסתי שהפסיקו, ועכשיו יש לו Street Talk, שזה פחות מוצלח לדעתי מ-Dream and Dream, אבל ממליץ. זה היה עוד פרק של קריטיקלית. נכון. מוזמנים לחפש אותנו באינסטגרם, בפייסבוק, תחפשו אותנו ביוטיוב, גם אולי תמצאו, אולי לא. אולי שבוע הבא, לא יודע, אולי עוד שבועיים. אולי לא תמצאו אותנו בחיים. יכול להיות שאנחנו רק בדמיון שלנו. אבל אתם תמצאו אותנו בפלטפורמות, ניר אקמן, אסף רייפר, קריטיקלית בעברית בפייסבוק, באנגלית באינסטגרם, C ואז K. ובתוך הלב שלכם. בתוך הלב שלכם כמובן. כן, תודה רבה תמיד ניר. שם. תודה רבה רייפר. על עוד פרק מרנין וכיפי. שיהיה ערב טוב. לילה טוב. שבוע מקסים. upcoming episode, חבר'ה, אנקנטו. מה אתה מגלה להם כבר? למה? מה, אנחנו אני רוצה להחזיק אותם בביצים. אני רוצה להחזיק אותם בביצים. תדעו מה קורה בפרק הבא. להחזיק אותם בביצים. שישארו איתנו. מה נראה לך? חברים, מה נראה לך? להתראות. לילה טוב. לילה טוב.